שלום לכולם, שמי אירנה גלסקוב, אני רואת חשבון במקצועי ובעלים של חברה לייעוץ וליווי עסקי בשם Effective Stream. אנחנו רוצים להציע לכם שירות ייחודי שנקרא ניהול וניתוח של תזרים מזומנים. השירות מתמקד בפן הכספי של העסק והכספי בלבד, והמטרה שלו בסופו של דבר להשאיר יותר כסף אצלכם בכיס. אז מה אנחנו עושים? אנחנו באים עסק קטן או בינוני, או קודם כל מתחילים לנתח. מנתחים אחורה מספר חודשים את הנתונים, מה היה בעסק, כמה הרווחנו, כמה זה עלה לנו, איפה יכולנו לחסוך, לצמצם, אולי הכסף קצת זלג ולא שמנו לב. אחרי זה מסיקים מסקנות, מה עשינו טוב ואיפה אפשר היה להשתפר. מהנקודה הזאת והלאה, אנחנו ביחד עם הלקוח למעשה עושים הגדרה של יעדים. היעדים הם כמותיים, מגדירים אותם לשנה הקרובה, לפי לוחות זמנים קבועים ואבני דרך. למה כוונת המשורר? אנחנו מגדירים מה אנחנו רוצים להיות עוד שנה. להגדיל את המחזור, להגדיל את הרווחיות, לצמצם עלויות, להתרחב, להצטמצם, ובסופו של דבר שוב פעם להשאיר יותר כסף בכיס שלכם. אבל רגע, אנחנו לא עוצרים פה, אנחנו פה איתכם לאורך הדרך. אנחנו נפגשים עם הלקוח מדי חודש, מביאים לו ניתוח מדי חודש וחודש, מה היה בחודש הקודם. השגנו יעדים, לא השגנו יעדים, קצת פספסנו, צריך קצת להתיישר, ואולי, וואלה, זכינו בג'קפוט ועשינו מעבר למצופה. אנחנו איתכם מדי חודש וחודש לשעה אחת, בשביל שתדעו בדיוק מה קורה בעסק שלכם בכל רגע ורגע. אם תרצו להיפגש איתנו לפגישת ייעוץ ללא עלות, אנחנו מאוד נשמח. הפרטים שלנו רשומים על המסך שלכם. תודה על ההקשבה.